והיום מסתיים בעולם המוסלמי עיד אל-אדחא, חג הקורבן, ואיתו גם טקסי החאג', כאשר הפעם, בניגוד לשנים קודמות, זה עבר בשלום, ללא הרוגים, ללא אירועים מיוחדים, ללא תקריות חריגות. וזה יובל קינג שמצטרף אלינו. לא עניין של מה בכך בהתחשב באותה אופרציה גדולה ולוגיסטיקה מטורפת במספר השיא של עולי רגל השנה שמקיימים את המצווה הזאת בחום של מה? 40 מעלות בצל? לפחות, כן. את צודקת לגמרי. זה שלא קרה כלום, זה נס, אבל זה הישג אדיר של סעודיה, שהצליחה לעבור את החמישה ימים האלה של טקסי החאג' ללא הרוגים. כמו שאמרת, לא דבר של מה בכך, רק כדי שצריך להבין, ורואים קצת לפי התמונות וואו, גם. כן. הגיעו מספר C של 2,300,000 עולי רגל מרחבי העולם. כי זה הרי לא משהו ששייך רק למדינות ערביות, זה מוסלמים באשר הם, וכולם סיימו את הטקסים האלה בשלום. אני מזכיר גם, כשאנחנו מדברים על החאג', זה לא רק אותם הקפות מסביב לקאבה, שזה אולי הכי חשוב, אבל זה לא רק זה. זה בעצם חמישה ימים של טקסים, כל יום הם עושים משהו אחר. והסיבה שכל שנה, ובמיוחד השנה, הגיעו למספר C, יש כל כך הרבה, כי המצווה הזאת, מצוות היסוד של חאג', שכל מוסלמי חייב לעשות אותה, הוא חייב לעשות אותה בתקופה הזאת של השנה, כלומר במקביל לעיד אל-אדחא. כי אפשר לעלות למכה, גם בכל יום אחר של השנה, אבל אז זה לא נחשב חאג', זה נקרא אומרה, שזה יפה ומכובד, אבל זה לא תופס. זה לא נחשב שעשית את מצוות היסוד, ולכן כל שנה המספרים הגדולים האלה, השנה עוד יותר, בגלל שסעודיה אפשרה לכולם לבוא, ואנחנו עוד מעט נרחיב במי מדובר. כן, מה שטח המרחב, באמת... יובל? אולי כן, אנחנו מדברים... אמרת מיליונים, זה נראה בסדר מופתי. אמרתי, יותר מ-2,300,000 אנשים על שטח שהוא לא יותר מ-8 קילומטרים רבועים. זה בערך פעמיים פארק הירקון, אם תנסו ככה לדמיין את זה. הם פשוט הולכים ממקום למקום. הם נמצאים, אגב, תחשבי מבחינת כל סדר היום, הם גרים באוהלים, הם לא במלונות, רק עשירים יש להם כסף למלונות. לספק אוכל לכולם, חום הכבד, שעושים את כל הטקסים האלה, הולכים ממקום למקום בחום הכבד הזה, זה נשים וזקנים, וזה עבר. חלק וזה מדהים, והנה בואי תשמעי את האמיר של מקה, הוא בעצם מי שאחראי על כל הסדר של הדבר הזה, הוא אומר, עצם זה שהצלחנו לעבור את כל הטקסי החאג' האלה בימים האחרונים, ושזה עבר בשלום, בסדר מופתי, זו התדמית האמיתית של האסלאם, לא הטרור שמשתולל, כן. בדיוק, לא הטרור שמשתולל, אלא עולי הרגל האלה, עולי הרגל האלה, הם מייצגים את האסלאם האמיתי, הנה תשמעי. هذه الروح الإيمانية التي تجلت في هذا الموقف العظيم تعطي الصورة الإنسانية الصحيحة للإنسان المسلم في كل أصقاع الأرض مليوني حاج هم في الحقيقة يمثلون أكثر من 1,800,000,000 مسلم على وجه الأرض כן, זו התמונה האנושית כפי שהם מציגים אותה, ואנחנו רואים, יובל, איך בכל שנה, וזה בלתי נמנע, הפוליטיקה האזורית מוצאת את דרכה מהר מאוד לחאג', הרבה מאוד סכסוכים, הרבה מאוד משברים ומתחים שלא נפטרים בין סעודיה לאיראן, בין סעודיה לקטר, והם לא באים לידי ביטוי במהלך החאג', החאג' הוא נראה שהוא מעל הכל. זה לא תמיד קורה, השנה זה כן קרה, וזה גם הישג נוסף לסעודיה, שהצליחה להתגבר על כל המשברים האלה שעדיין קיימים, כן? איראן וסעודיה לא חברות. המשבר עם קטר כבר 3 חודשים עומד, ועדיין הפתרון לא נראה באופק, ובכל זאת סעודיה שמה לה למטרה, והצליחה במטרה הזאת, לשים את החאג' מעל הכל, מכיוון שזו המצווה, מצווה כל כך קדושה, הם לא הסכימו שסכסוכים בינם לבין מדינות אחרות, וספציפית קטר ואיראן, ייכנסו לחאג', ואכן ראינו, בניגוד לשנה שעברה, אגב, הגיעו עולי רגל איראנים. באזור ה-86,000 עולי רגל מאיראן הגיעו בניגוד לשנה שעברה שהם החרימו את החאג', ואני מזכיר לפני שנתיים שהיה אסון נוראי שנרמסו למוות כ-800 עולי רגל, מתוכם היו כ-250 איראנים, ואיראן חשבה שזה נעשה במכוון נגד האזרחים שלה, אז עכשיו סעודיה אפשרה כניסה של עולי רגל מאיראן, והאיראנים עצמם מעידים שבאמת קבלת הפנים וההתייחסות אליהם הייתה יפה מאוד, ואותו דבר עם קטר. המשבר עם קטר עדיין נמשך, אין פתרון, אבל אפשרו לקטרים להיכנס, גם הגיעו באזור ה-1,200-1,300 עולי רגל. סעודיה פתחה במיוחד את המעבר היבשתי שקיים בין סעודיה לקטר, שהיה סגור עד לא מזמן. הסעודים אפילו שלחו מטוסים
סעודים לבירת קטר, לדוחה, להביא עולי רגל קטרים. לכן הם ביצעו את ה... והם ביצעו את ה... גם את מצוות היסוד הזו, את העלייה לרגל, ככה שזה הישג גם מבחינה פוליטית ואזורית. ובסופו של דבר, האנשים המוסלמים, כן, לא ברמת המדינות מנהיגים, חשוב להם לקיים את המצווה הזו. אם תשמעי דוגמה מעולי רגל מאיראן, וגם עולת רגל, אני מזכיר, גם נשים צריכות לעשות את העלייה לרגל הזאת, את החאג', שניהם באמת מתרגשים ואומרים שבאמת הביצוע של כל הדבר המסובך הזה היה למופת. הנה תשמעי. قارنا بين قبل 7 سنوات واليوم ما شاهدته اليوم الوضع افضل بكثير خاصه بالنسبه للمخيمات مخيمات كبيره مخيمات مجهزه بالمكيفات خدمات افضل بكثير من الماضي مشاعر لا حدود لها لا حدود لها لا حدود لها احساس ما يتقلش كيف منظر الناس كيف كلنا على توحيد الله سبحانه وتعالى احساس كبير كبير مش قادر اوصفه لك بجد כן, אוהלים מצוידים במזגנים. מה שאני הספקתי להתרשם כאן מהתמונות שהבאת, זה שעדיין לא מצאו פתרון יצירתי מספיק אישי לכל אחד, כי כל אחד מביא את שלו, או איזה סככה כזאת ארוכה, או איזו מטריה, שימשייה, שהם סוחבים איתם. טוב, לסיום, תמונות שאתה מביא של מנהיגים ערבים שנוהגים כאחד האדם על פי כללי הטקס המקובלים, גם הסיסי ועבדאללה משדרגים את התדמית המוסלמית הציבורית שלהם לפחות. נכון, תראי, בסופו של דבר זו מצווה של על כל מוסלמי, גדול כקטן, גם מנהיגים ערביים, תמונות האלה של המלך עבדאללה מדהימות, עושה את הטקסים כמו כולם, אומנם זה לא היה חאג', זה היה לפני כמה חודשים, זה היה עומרה, כמו שהסברנו קודם לכן, אבל אנחנו רואים אותו פה עובר תספורת, כי זה חלק מטקס ההתארות, וגם סיסי כאשר היה, נשיא מצרים, סיסי כאשר היה בסעודיה, גם הוא עשה את כל הטקסים כאחד עם, כי זה קודם כל חשוב להם כמוסלמים, אבל כמו שאמרת, זה גם לדעת הקהל הציבורית הפנימית, במיוחד עבדאללה, שלא תמיד יתפס כערבי מוסלמי טהור, אלא יותר בריטי מערבי שכזה, לכן זה חשוב להם. פה ראש ממשלת עיראק, חיידר אבאדי, גם הם עושים את הטקסים האלה, כמובן עם הבטחה כבדה, אבל כאחד האדם כמו כולם, תמונות מדהימות באמת. תודה רבה, יובל. תודה לכם.